אין דבר בעולם שנותן לאדם כוח לחיות כמו השיחה עם הבורא. נותן לאדם כוח לחיות. גם נותן לאדם ביטחון. הוא יודע מה הבעיה, הפתרון הכי קל בעולם נמצא לידך. נסעתי מונית, מה שלומך? דברים, לא? אומר, מה אני אגיד לך? יש לי בעיה, מה הבעיה? לא ישרו לי את המשכנתה. אמרתי, מה הבעיה? אומר, באיזה בנק? הוא אומר, מהבנק, הוא חבר טוב שלי. מה אתה עושה לי? בטח, מבטיח לך, אני יכול לעזור לך. מה אתה אומר, כן? כן. בנק זה בורא עולם. בוא נדבר עם בורא עולם. תלך עוד פעם, תראה שלך שליחים טובים והכל פתח לך. אתה צריך רופא? פרופסור, היחידי שיש בעולם. חבר טוב שלי. גם חבר טוב שלך. פסיכולוג, היחידי שיש בעולם הוא חבר טוב שלך. תדברי איתו. שמחה. מכל השמחה של העולם, ולידך, תדבר איתו, מבקש ממנו, תן לי שמחה. כי כל דבר שאתה צריך, יש לך כתובת אחד. המנהל הראשי של כל מקום, בעל הבית של כל מקום, הבן הטוב שלך. הדבר ממש כפשוטו, הבן הטוב שלך, תדבר איתו. הבן, אבא שבשמיים, יש לי כך וכך, אתה יודע את הכל. תחנן לפניך, תעזור לי, תכוון אותי. כל דבר, בכל דבר, בכל נושא. חייב לקבוע זמן, שיכול להיות לבד בורא עולם, באמת בלי הפרעות להיות עם הבורא. תעשה לדבר, פשוט, בשפה שלך, בלשון שלך, בפשיטות שלך, ממש ככה, חופשי. זה האמונה וזה הקשר עם הבורא. דיבור זה הקשר, זה הקשר.